זאת התוצאה של אשכנזי בכנס. נראה לי שאתם לא יכולים לראות את זה בגלל התאורה, אבל שורף לי. סתם, יש לי גם צד מרוקאי. איפה הוא כשצריך אותו? כן, גם אני בחופשת פסח. כאילו, כמובן שזה על חשבון ימי החופש שלי בשירות לאומי, אבל עדיין, בא לי חופש. אני בן אדם. מסתבר שאין דבר כזה חופש אחרי בית ספר. כן. בכל מקרה, אני לא רוצה לבאס לכם את החופש, אבל היום אני הולכת לדבר על כל הפאקים שיש בחופש. אללה! הפק אופק, הפק אופק, הפק אופק. נראה לי שהסרטון הזה יעלה אחרי החופש. כן. עשיתי על זה סרטון פעם, וזה כל הקטע של להפוך את היום והלילה. אני מאוד מקפידה על זה, כאילו, שזה יישאר נורמלי, אבל פעם היה נדיר שהייתי רואה אור יום בחופשים. מה זה הדבר הזה? זה נקרא אור יום, בני. וזה גורם הרבה פעמים לזה שאני מאבדת את הספירה של הימים, ומשום מה שאני גם מנסה להיזכר איזה יום היום, אני גם נכנסת לפאניקה. כאילו שיש אפשרות שאני נמצאת כבר שנים בבית בלי לשים לב. רגע, איזה יום היום? איזה שנה אנחנו? בת כמה אני? מה, אני לא הספקתי לעשות כלום עם החיים שלי. אנחנו עדיין ב-2016 ליאור. והקטע היותר מבאס, סתם זה לא, כי עכשיו שכל החברים שלי בצבא אני לא חייבת להיפגש איתם ואני יכולה להסתכל בבית ולנגן ולשחק ליג אוף לג'נס ו... אני לא רצינית. אם אתם רואים את זה, כאילו, תישארו חברים שלי. כנראה שנשארנו לבד, רק אני ואתם. בקיצור, כולם בצבא. And I'm sitting there waiting like... עוד פאק שכנראה הרבה אנשים בכלל לא מחשיבים את זה כפאק, זה הקטע שאפשר לישון כמה שרוצים. אין מי שיעיר אותי, אני יכולה לישון לנצח. אני היחידה שקמה עם כאב ראש מטורף אחרי שישנה הרבה שעות, זה כאילו הנגובר בלי לשתות. לא שאני יודעת איך זה מרגיש להיות בהנגובר, כי לא שתיתי אף פעם. היי, אמא. עכשיו זה הרגע שבו אני אומר משפט בלשון זכר וכולם משתוללים בתגובות. משפט אחד בלשון זכר וכולם מאבדים את זה. זה לא נראה טוב. הקטע שהכי מעצבן אותי בפסח זה הקטע של החמץ, כי אני בן אדם שחי רק על פסטה ושוקולד, וזה אומר שכרגע אני חי רק על שוקולד ותפוחי אדמה, ואני גם עובדת על עצמי שאני מגוונת. טוב, עכשיו אני אוכל צ'יפס, בצהריים תפוחי אדמה ובערב פירה. Really, nigga? Kill me, please. בפסח נגמר, אני מזמינה את כולם אליי ועושים מסיבת פסטה. What you gonna do about that? אוי. אבל אתם מכינים את הפסטה, כאילו, כי אין לי מושג איך מכינים. כאילו, אני יכולה להכין פסטה, אבל בלי רוטב, אז הרוטב עליכם. אז בקיצור, תודה רבה שצפיתם, אני הייתי אנדר, תעשו סאב ותעשו לייק אם אהבתם את הסרטון הזה, אנחנו ניפגש בסרטון הבא. יאללה ביי.